בהקלטה הזאת אנחנו נראה איך מעלים בעצם את הפוסטים באופן טכני לרשתות החברתיות. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לפתוח את הקובץ של כל מאמר. דיברנו על זה שניקח את המאמר מהאתר, נייצר לו קובץ דוקס, ובתוך הקובץ דוקס נעשה את כל הגרסאות של המאמר, תוך כדי יצירה ב-AI. לאחר מכן אנחנו עוברים להעלאה של המאמר. אני לצורך הדוגמה אפתח את המדריך הכתוב, את הטמפלט שיש. אתם לא משתמשים בטמפלט אלא במאמר היהודי שאתם באים להעלות, ואז פשוט מתחילים העלאה. נלך לפייסבוק, לקחתי פה דף של לקוח לדוגמה, אני בדף, הולך לפה, לוחץ מעבר על הפרופיל, הולך להעלות פוסט, פשוט הולך הכי פשוט בעולם לפוסט שיש לנו פה בנושא הפייסבוק, לוקח אותו, עושה העתקה, לשים לב לא לקחת את החלק הזה, מדביק אותו, לוקח תמונה, שפה תמונה, בוחר את התמונה הרלוונטית, אני סתם אבחר תמונה עכשיו שיהיה, שם פה את התמונה, פרסם וסיימנו, הכי פשוט בעולם. בואו נעבור לאינסטגרם. רגע, אני אצא מזה. אנחנו באינסטגרם, זה גם דף של אחד הלקוחות שלי. הולכים פה בצד ימין ליצירה, לחצים על יצירה, פוסט, בחירה מהמחשב. באינסטגרם חייב קודם לבחור את התמונה או את הסרטון, בוחר תמונה, צריך להתאים אותה, לשחק איתה, לעשות לה חיתוך, להקריב, להרחיק, כל האופציות שיש. כמובן שיש מצב ואנחנו נצטרך להתאים את התמונות בגדלים לרשתות החברתיות, אם נראה שזה לא מתאים, עושים הבא. יש לנו את כל המסננים האלה שאפשר להשתמש בהם. אני בדרך כלל ממליץ לא להשתמש, אלא אם כן אתם ממש מרגישים, אבל שתדעו שיש את האופציות האלה. אני משאיר את זה ככה ולא מסדר, אבל יש לי אופציה לאפס פה את כולם, זה לא באמת בעיה, וגם פה לחזור למסננים שרציתי, עושה הבא. ואז כאן אני פשוט עוד פעם הולך למדריך שלנו, מעתיק את קובץ התוכן ומדביק. צריך לשים לב שאלה באמת נקלטים כהשטגים, לוותר על מרווחים מיותרים שהפוסט ייצר לנו. מעולה. אחרי זה חייב להוסיף כתיבת טקסט חילופי לתמונה, זה בדיוק כמו באתר לאנשים עיוורים, זה יכול להקריא להם את הטקסט ולהסביר להם מה יש בתמונה. הגדרות מתקדמות, אם תרצו לא לגעת בזה, שיתוף הכי פשוט בעולם. עכשיו הולכים לגוגל מייד ביזנס. אז איך נכנסים לעסק בגוגל מייד ביזנס? יש כמה דרכים. יש לקוחות שאנחנו מנהלים להם בצורה הזאת, הולכים לפה, נכנסתי לאימייל של שלומי הראשי, הולך לריבוע נקודות פה בצד שמאל למעלה, הכלי לניהול פרופיל העסק, והוא יפתח לי את כל העסקים האלה. אם אני אלחץ על עסק ספציפי, הוא יעביר לי אותו ישר לעמוד הזה, שזה העמוד של אריאל סביון, אחד הלקוחות ברפואת שיניים בגוגל מיי ביזנס. יש עוד דרך. אם אני ארשום רק דוקטור אריאל סביון, אני מניח שהוא יביא לי גם. ראיתם? לא הייתי חייב לעשות את כל הדרך הזאת, שאני נכנס למייל ועושה את זה, ואז את זה, ואת כל זה, אלא פשוט לרשום פה, להגיע גישה למייל, לקשור דוקטור אריאל סביון, והגעתי לקובץ גוגל מיי ביזנס. בגלל שאני על המייל הנכון, הוא מזהה שאני הבעלים, ואני יכול לערוך. אצל פרונטיס אני מתחבר לאימייל הרלוונטי, הולך לפה, ובגלל שעל האימייל הזה יש רק לקוח אחד, שזה פרונטיס, אני אעשה הכלי לניהול הפרופיל של העסק, והוא יעביר אותי אוטומטית לעסק. בבקשה לפה. כשאני רוצה להעלות פוסט ועדכון, אני עושה כאן עדכון נוסף. עוד פעם עדכון נוסף. הוספת תיאור, הולך כמובן לקובץ דוקס, מוסיף תיאור, עושה העתק, פה עושה הדבק. בהוספת לחצן עושים למידע נוסף, לוקחים את ה-URL של המאמר הרלוונטי ומדביקים. הוספת תמונות, אני אבחר את התמונה הרלוונטית, גם ישים, וזהו.
הלאה, יש לי אופציה לעשות תצוגה מקדימה מלפני, לראות איך הכל עולה. וזהו, למדנו איך להעלות גם לפייסבוק, גם לאינסטגרם וגם לגוגל מיי ביזנס, שיהיה בהצלחה. בנוסף לסרטון הזה, יש גם סרטון, יש מדריך כתוב, יש סרטון איך לייצר את הפוסטים עצמם באמצעות בינה מלאכותית, וזהו, שיהיה בהצלחה.